לרובנו יש הזכות לפתוח את אלבום הילדות ולראות בו את החיבוק הראשון, החיוך או המקלחת הראשונה, אבל את התינוקות שמיועדים למשפחות אומנה, אין מי שילווה בצעדים החשובים והראשונים בחייהם. בבית החולים סורוקה פתחו בפרויקט שיתעד את הרגעים הקסומים של מי שלא זכו לבית חם ואוהב, הכתבה של לינור אלאלוף. כלום לא מסגיר את הסיפור העצוב מאחורי התמונה הזאת, תינוקת יפהפייה בת חודשיים וחצי בידיים אוהבות, מקבלת חיבוק חם ומנחם. לכל תינוק או תינוקת חדשים נדמה שיש תמונה כזאת באלבום, אבל לא תמיד מתברר. אני הייתה הרבה מהידיים שלי ואני באמת ראיתי את החיוך הראשון שלה. אני חושבת שבאמת התרגלנו אחת על השנייה ו... אמרו לי, עירי, מריחת הריח שלך היא דומה לך כבר. מי שמחבקת את שיר בתמונה היא לא האימא הביולוגית שלה. שיר היא אחת התינוקות שמידי שנה נשארים בבית החולים ולא חוזרים הביתה עם הוריהם. היא נולדה לאם נרקומנית כשהיא עצמה מכורה. עברה תהליך גמילה לא קל, אבל היום היא בסדר. הוא כבר נמצאת בבית משפחת אומנה, שם תשהה עד לאימוץ המיוחל. נורא קשה להיפרד אחרי תקופה של אשפוז עם התינוקת האחרונה, תקופה של חודשיים וחצי שהייתה אצלנו. אז כל אחת ככה בורחת לפינה כדי לנגב את הדמעות. יש צוות שביקש לא לעבוד באותו יום כדי לחסוך את העוגמת, את הצער הגדול הזה. זאת מין תינוקת שנכנסה ללב שלנו, חד וחלק. רגע לפני שעזבה בפעם הראשונה את בית החולים בו נולדה, את המחלקה, הבית היחידי שהכירה בחייה, קיבלה שיר הקטנה מזכרת, אלבום מיוחד שהכין עבורה הצוות במקום, אלבום שמתעד את הימים, את החודשים הראשונים לחייה, את הרגעים שכל אחד היה רוצה לזכור. ולנו כאנשים בוגרים מאוד חשוב לנו גם לראות מה היה לנו, איך נראינו, מה עשו איתנו, מה אהבנו לעשות. ולכן האלבום מתאר את כל הרגעים הראשונים, את המקלחת הראשונה, את הארוחה הראשונה, את החליפות היפות שמלבישים להם. נדמה שעוד לפני המגע הראשון בתינוק החדש, המצלמות כבר מתחילות לתעד את הבכי הראשון, את האצבעות הקטנות, כל מבט, כל מצמוץ, הכל מונצח, מזכרת להורים ולתינוק שיגדל. היום גם למי שהוריו מסיבות שונות אינם נמצאים שם איתו, יש מי שידאג לכך. זה התחיל עם שתי תינוקות שנמצאו אצלנו למסגרת אשפוז ממושך סוציאלי, עד שנמצא למשפחת אומנה. עם שני סטודנטים מקסימים לרפואה, שישבו כאן שעות ופשוט עשו את כל מה שהם היו צריכים לעשות בתור הורים. החוברת הזאת מאוד חשובה, היא תראה אותה בעתיד ותבין איך היא גדלה, עם מי היא גדלה. שלמרות שהייתה לה בעיה עם, בקשר להורים, היא יודעת שבהתחלה כאילו, היא קיבלה את החום והאהבה שהייתה צריכה לקבל. צעדים ראשונים בחיי הקסומים, כך קוראים לאלבום שמכין הצוות המסור לכל תינוק שמיועד לאימוץ או לאומנה. אלבום שלמרות ההתחלה הלא פשוטה בעולם החדש, מתעד את כל מה שתינוק היה רוצה לזכור. חיבוק ראשון, חיוך ועין אוהבת שמנציחה את הכל.